השרה מאי גולן. מאי, שלום. שלום בועז, צהריים טובים. צהריים טובים. שוחחנו מוקדם יותר כאן בעכשיו 14 עם חבר הכנסת חנוך מלביצקי, שמענו את בצלאל סמוטריץ' מדברים על הרפורמה, שאולי יהיו קצת ריכוחים, נקרא לזה כך בהגדרה. איך את רואה את הדברים האלה? רפורמה על מלא או רפורמה עם מקלות בגלגלים? תראה, אם אתה שואל את עניות דעתי, אין שום סיבה לשום ריכוך. עם ישראל יצא לקלפי והצביע. הוא הצביע בעד רפורמה משפטית, הוא הצביע בעד המחנה הלאומי, הוא הצביע בעד מדיניות ימין. אני לא רואה שום יכולת לרכך משהו שהוא דיקטטורי היום. הרי כדי שלא תהיה פה דיקטטורה ותהיה פה דמוקרטיה, הרפורמה הזאת צריכה לעבור במלואה. אני לא רואה שום אופציה לכך שהאליטה, אליטת השמאל, תמשיך לנהל גם את הוועדה למינוי שופטים, גם את הפסיקות בבית המשפט העליון. אתה יודע שיהיה רוב משהו שלא מייצג את העם. אני מבינה שיש רצון להידברות, למרות שאם היית שואל אותי עם אנשים שמקללים, שמאיימים, שקוראים לשוטרי ישראל נאצים, שמאיימים על ראש הממשלה, על רעייתו, על משפחתו, עלינו, השרים, על כל מי שהצביע לליכוד ולימין בכלל, אני לא הייתי מדברת איתם, אבל אני מבינה את הרצון להידברות, אבל בוא שהם יבינו, ואני יודעת שהם עוקבים אחרי ערוץ 14, כי הם כל הזמן מוציאים ככה קטעים, אז אני מעבירה לכם את המסר מפה. אל תתבלבלו, אתם לא מאיימים עלינו, אתם לא מפחידים אותנו, לא משנה כמה כללות תכתבו בזירה שלכם, אני אקרא את הטוויטר, לא משנה כמה גידופים וגם כמה איומים. הדבר היחיד, בועז, שמפחיד אותי, זה לא לקיים את ההבטחות שלי לציבור הבוחרים שלי. הדבר היחיד שמפחיד אותי זה שלא תהיה פה מדינה יהודית בעוד שני עשורים. הדבר היחיד שמפחיד אותי שימשיך להיות פה מיעוט של שלטון דיקטטורי, של שופטי בית המשפט העליון, שיגידו לנו מה, איך, למה וכמה, בכל דבר שקשור למדיניות הישראלית והיהודית במדינת כן, ישראל. ראינו, ראינו. לכן אני, הרפורמה תמשיך ולא תשתנה יותר מדי, אל דאגה. כן, ראינו מאי, גם עכשיו בדקות האחרונות הכתבים שלנו נמצאים בנתב"ג. כשהמשטרה רוצה, אין חסימות. האם זה, לזה השלכות גם כן לגבי מוצאי שבת? תראה, הייתי באמת רוצה להאמין, באמת באמת רוצה להאמין, אני אומרת לך את זה מהלב, מעומק הלב, שמשטרת ישראל נוהגת בכולם אותו דבר, בשוויון אמיתי, ללא שום אכיפה בררנית כזו או אחרת. האם ראינו דוגמה אחרת בהפגנות החרדים וקצת שונה בהפגנות השמאל והשמאל הקיצוני? אני לא אשקר ואומר שכן, אבל אני שמה את מבטחי קודם כל בהשם שיודע טוב מאוד מה הוא עושה, אבל מעבר לזה אני שמה את מבטחי גם בשר לביטחון פנים שלנו, איתמר בן גביר, וגם בשוטרים עצמם, שיודעים שהם לא יכולים להתנהג לאדם כזה או אחר באופן שונה, וכשאותם מפגינים עוברים על החוק, כשהם לוקחים ברזלים ודופקים ממש תרתי משמע בשוטרים, שהם הולכים עם שלטים מסיתים, שהם קוראים לראש הממשלה שלנו נאצי, שהם יורקים על שוטרים, שהם חוסמים כבישים מאנשים שצריכים להגיע לבתי חולים, המשטרה צריכה לנהוג בדיוק כפי שהייתה נוהגת בכל מקרה אחר. אני אשתמש, שרה מאי גולן, במינוח שלך, ביועמ"שית, את שמה מבטחך? לא, אני שואל את זה בכוונה, כי כולכם לא שמים, ואתם משאירים אותה בתפקיד. לא, אז בוא אני אענה לך, תראה. קודם כל אני רוצה לציין לזכות את אות הגבורה שהעניק שר המשפטים לשעבר גדעון סער הבוקר לנאמנה שלו היועמ"שית גלי בהרב מיארה, וגם לאופוזיציה המתוסכלת שהעניקה לה גם אות הצטיינות. היא באמת נאמנה. היא נאמנה למי ששלח אותה, היועצת לענייני גדעון סער, עובדת טוב. עכשיו, היית שואל אותי, השרה מאי גולן, האם צריך לפטר את היועצת המשפטית לממשלה? הייתי אומרת לך בהחלט. אך מכיוון שאנחנו חיים תחת בירוקרטיה ואנחנו יודעים מה יהיה, בוא שנייה נגיד את האמת, אני שומעת הרבה כן. מהציבור שאומר לי, צריך לפטר אותה, צריך לפטר אותה, ואני קשובה לכך, ואני יודעת שמה שעושה היום מהיועצת המשפטית לממשלה הוא נאמנות לגדעון סער ותו לא. היא לא יועצת משפטית לממשלה בכלל, אנחנו רואים את זה באין ספור דברים שהיא העבירה בקלות דעת, ופה על כל דבר היא מערימה קשיים. היא נאמנה למי ששלח אותה, אבל, וחשוב להגיד, אנחנו יודעים שבג"ץ יבטל את זה, אנחנו יודעים שיערימו קשיים, ולכן אני אומרת, עד שזה יקרה, וזה יקרה כי היא לא תישאר פה לעד, והפקידה הזאת שכחה כנראה שיש פה ממשלה כן. שנבחרה ברוב דמוקרטי והיא תיישם את המדיניות שלה, עד אז צריך לאמץ את עמדת השופט גרוניס ולפצל את תפקיד היועמ"ש. צריך לפצל כן, את תפקיד היועמ"ש. כן, גם עמדה של גדעון סער צריך לומר שהבטיח את זה. הוא שכח מהעמדות כן. שלו, מהמצע המפלגתי אבל... שלו, הוא שכח כן. מהרבה דברים. אני רוצה לשאול אותך לסיום, החוק שלך לאיסור הנפת דגל של ישות עוינת, הוא כולל גם את דגל אש"ף?
הוא כולל כל דגל, כל דגל שנוגד את עצם קיום העם היהודי במדינת ישראל. עכשיו אני אגיד לך, החוק שלי, שבאהבה רבה שיתפתי איתו פעולה עכשיו עם חבר הכנסת אלמוג כהן, הוא דוגל בעקרון ההדדיות. כל מקום שבו אני לא אוכל להניף את דגל ישראל בלי לפחד שיעשו בלינץ', כך אני מצפה שלא יניפו את אותו דגל אצלי. ולכן החוק הזה הוא בסיסי. אגב, אני רוצה לספר לך, החוק צריך עוד לעבור תיקונים. הייעוץ המשפטי דאז במפלגת, בממשלת מנסור עבאס סלש בנט ולפיד, הכריח אותנו, מה שנקרא, שיהיה פה רק שלושה אנשים ומעלה שיניפו את הדגל, והכריח אותנו, מה שנקרא, שלא יהיה דגל פלסטין, כי בעיניהם אין דבר כזה פלסטין, גם בעינינו, אבל יש מי שעדיין מגדיר דגל לעם המומצא הזה. ולכן אני אומרת שהחוק הזה עוד יעבור תיקונים, והוא יעבור כמלואו, כי אין שום סיבה שאנשים שמסיתים כנגד מדינת ישראל יניפו בשטחנו את דגלם המסית, גם לטרור. יש לציין. השרה מאי גולן מהכנסת, אני מאוד מודה לך על הדברים. תודה רבה. תודה, בועז.